דיבור נורא הגיוני באמת. וואלה, סגור. רשמתי. יאללה. הרגע סיימתי שיחה עם המיליונר העשיר ביותר בעולם. כל כך עשיר שיש חלק גדול מהמיליארדרים באותו עולם שהוא עשיר מהם. רמת עושרו לא רק מתעלה מעל, לא רק בוחנת מחדש את מודל התשלום בחברה המודרנית, היא שואלת שאלות. היא עונה תשובות, היא מגדירה הגדרות, היא פשוט מתפרעת לה שמה. קיצר, הוא כל כך עשיר, והוא התקשר אליי להגיד שבזכות הקורס, אותו אני מוכר, באופן ומחיר כה נועז וחסר תקדים, אפילו הוא לא רק ראה שיפור דרסטי במצב הכלכלי שלו, ממש מ-0 ל-100, אלא זה גם החזיר לו את התשוקה וההתרגשות הראשונית מעשיית כסף. ושוב, הבן אדם טחון מהתחת כבר שנים. אני ממש לא יכול להדגיש מספיק כמה הבן מפוצץ בכסף, במטבעות אחי. הוא כולו ליטרלי כסוף. הגוף שלו ממש עשוי ממתכת רכה בצבע אפור מבריק. זה מפחית, החוש אני לא אוהב כשהוא מתקשר אליי. אז קיצר הקורס. בואו נגיד גם אם, יודעים מה? אפילו שהקורס שקר. אפילו שאני מילולית גונב אתכם, בהכי בטוח שיש, וגם פאקינג נהנה מזה על הדרך. על אף כל זה, באדרבה, בזכות כל זה, הוא שווה. הוא שווה כל שקל, כל דולר וכל ביר. וגם אם לא, אז כן.